שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נלמד על שמורות דמיון. 3 מתוך 5. מה זה שמורות דמיון? למה 3 מתוך 5? כנסו איתי פנימה ונלמד. אבל תחילה נזכר בתיאוריה. אז יש לנו A מטריצה ריבועית מסדר n על n עם איברים ב-F, אז B דומה ל-A אם קיימת P הפיכה כך ש-B שווה ל-P מינוס 1 AP. דמיון הוא יחס שקילות ואומר A דומה לעצמה, אם A דומה ל-B אז B דומה ל-A, כלומר A ו-B פשוט דומות. אם A דומה ל-B וגם B דומה ל-C, אז A דומה ל-C. ראינו גם מה זה מטריצה אלכסינה. A נקראת לחסינה אם היא דומה למטריצה אלכסונית. מה זה דומה לאלכסונית? נשתול את ההגדרה של דמיון כאן ונקבל שקיימת P הפיכה ו-D אלכסונית, כמובן ב-FNN, כך ש-P מינוס 1 AP שווה ל-D. המטריצה P נקראת P מלחסנת, מטריצה מלחסנת. וכמובן, כמו שאמרתי, היום אנחנו נלמד על שמורות דמיון. אנחנו נכיר משפט שדן בתכונות דומות של מטריצות דומות. אוי, תכונות דומות של מטריצות דומות. זה בדיוק אומר לכם למה הקשר הזה אומר ש-A ו-B דומות. כי יש להן תכונות דומות. יש להן הרבה תכונות דומות. בשיעור הזה נכיר 3. אז הנה A ו-B, מטריצות מסדר n על n עם איברים בשדה F, דומות. אז det A שווה לdet B, כלומר למטריצות דומות אותה דטרמיננטה. רנק A שווה לרנק B, למטריצות דומות אותה דרגה. טרייס A שווה לטרייס B, למטריצות דומות אותה יקבע. תכונות דומות, הנה 3 תכונות משותפות למטריצות דומות. בואו נשים לב לדברים הבאים. התכונות האלה נקראות שמורות דמיון. מה זה אומר שמורות דמיון? שמורות דמיון פירושו תכונות הנשמרות תחת דמיון, תכונות שמשותפות למטריצות דומות. בקורס נלמד על 5 שמורות דמיון. כרגע אנחנו לומדים רק על 3, השתיים האחרות יבואו בהמשך. למה? זה קשור למושגים שעוד לא למדנו. ושימו לב שהמשפט הוא לא דו-כיווני. מה זה אומר שהוא לא דו-כיווני? זה אומר שקיום של כל שמורות הדמיון לא יבטיח שהמטריצות דומות. אם הן דומות, מובטח לי קיום שמורות הדמיון. קיום שמורות הדמיון לא מבטיח שהמטריצות דומות. אנחנו עוד נדבר על זה ארוכות בפרק הבא. אז בואו תחילה נוכיח את המשפט. יש לנו A ו-B מטריצות מסדר n על n דומות. מה זה אומר דומות? שקיימת P הפיכה, כך ש-P מינוס 1 AP שווה B. את זה אני יודעת, זה הנתון שלי. שימו לב שלא משנה אם אני עושה B דומה ל-A או A דומה ל-B, מותר את שניהם, אז נניח שככה הגדרנו את A ו-B. אז עכשיו נראה שdet A שווה לdet B. מה זה det B? בואו נציב את B ונקבל במקום B, P מינוס 1 AP, הדטרמיננט של P מינוס 1 AP. כל המטריצות כאן ריבועיות, ולכן מותר להשתמש במשפט המכפלה, ונקבל שזה הדטרמיננט של P מינוס 1 כפול det A כפול det P. זוכרים תכונות של דטרמיננטה, את המינוס אפשר להוציא החוצה, לכן נקבל det P במינוס 1 כפול det A כפול det P. יש לי כאן מספר וההופכי שלו, ולכן המכפלה שלהם היא 1, הם מצטמצמים. ומה נשארנו בסוף? נכון, det A. התחלנו מdet B, סיימנו בdet A, ולכן הדטרמיננטים שווים. עכשיו נראה שיש את אותה דרגה, אבל תחילה נזכר. ראינו שאם יש לנו P הפיכה, אז הדרגה של PA שווה לדרגה של AP, שווה לדרגה של A. כשכופלים במטריצה הפיכה, הדרגה לא משתנה. כלומר, הדרגה של A והדרגה של התוצאה מובטחת להיות אותו דבר. אני מקווה שאתם זוכרים את המקרה הכללי, דרגה של מכפלה קטנה או שווה מהמינימום בין הדרגה של הראשונה והדרגה של השנייה. אבל אם אחת מהן הפיכה, אנחנו יודעים בוודאות, כפל במטריצה הפיכה שומר לנו על הדרגה. זה משהו שראינו כבר מזמן. אם כך, בואו עכשיו נחשב את הדרגה של B. אז מהי הדרגה של B? נציב מה שכתוב למעלה, B שווה ל-P מינוס 1 AP,
אז הדרגה של B זה הדרגה של המכפלה. אנחנו רוצים להשתמש במשפט שכאן, לכן נכתוב את המכפלה של ה-3 כמכפלה של 2. נבחר P-1 כפול AP. מאחר ו-P-1 היא מטריצה הפיכה, לכפול את AP ו-P-1 לא ישנה את הדרגה. לכן הדרגה של P-1 כפול AP שווה לדרגה של AP. רגע, אבל גם P הפיכה, ולכן הדרגה של AP יהיה שווה נכון, הדרגה של A. התחלנו עם הדרגה של B, סיימנו עם הדרגה של A, ולכן הדרגה של B שווה לדרגה של A. והנה הסעיף השלישי והאחרון, טרייס A שווה לטרייס B. היקבע של A שווה ליקבע של B. ומה צריך להיזכר הפעם? נכון, שלכל שתי מטריצות A ו-B שהכפל ביניהם מוגדר, מתקיים, טרייס AB שווה טרייס BA. AB לא שווה ל-BA. האלכסון של AB לא שווה בהכרח לאלכסון של BA, אבל סכום איברי האלכסון של AB תמיד יהיה שווה לסכום איברי האלכסון של BA, בתנאי ש-AB ו-BA מוגדרות. עכשיו נשתמש בזה בשביל לחשב את טרייס B. אז למה שווה טרייס B? שוב, נציב את B. נקבל טרייס של P-1 AP, כדי להשתמש במשפט אנחנו צריכים מכפלה של 2. נשים פה סוגריים, למשל נבחר טרייס של P-1 כפול AP, ונוכל להשתמש במשפט, להפוך לטרייס של AP עם P-1. אבל עכשיו תוציאו את הסוגריים, P-1 זה I, ולכן מה אנחנו מקבלים? A כפול I זה A, נקבל טרייס A. התחלנו מטרייס B, סיימנו בטרייס A, קיבלנו שהעקבות שוות, וזה כמובן מסיים לנו את ההוכחה של 3 שמורות דמיון. בואו נראה דוגמה. נחזור למטריצות משיעור קודם. זוכרים? A ו-B. שיעור קודם אמרתי לכם לבדוק לבד שהן דומות לאותה אלכסונית ולכן דומות ביניהן. נתתי לכם P, נתתי לכם Q, ואמרתי לכם, בדקו שהן דומות למטריצה אלכסונית. זוכרים מה היה שם באלכסון? 0, 0, 2. נפלא. עכשיו שימו לב שאכן 3 שמורות הדמיון מתקיימות עבור המטריצות האלה. למשל, לשתיהן אותה דרגה 1. 1, 2, 3, כפול 2 מקבלים 2, 4, 6, כפול מינוס 1 מקבלים מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, הדרגה היא 1. 2, 2, 1, כופלים ב-2 מקבלים 4, 4, 2, כופלים במינוס 4 מקבלים מינוס 8, מינוס 8, מינוס 4, לכן כל השורות כפולה של השורה הראשונה, הדרגה היא אכן 1. אותה דטרמיננטה 0, מטריצות 3 על 3, דרגה 1, לא הפיכות, דטרמיננטה 0, לא צריך אפילו לחשב. ושתיהן אותה יקבע, 1 ועוד 4 פחות 3, 2. 2 ועוד 4 פחות 4, 2. לשתיהן אותה יקבע 2. בואו נראה עוד דוגמה. האם המטריצות הבאות דומות? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, מכירים אותה? נכון, זאת הדוגמנית. 2, 1, 1, 14, 7, 7, 12, 6, 6, האם הן דומות? בואו נבדוק את שמורות הדמיון. שתיהן לא הפיכות, לכן הדטרמיננטה לא 0, זוכרים? הדוגמנית לא הפיכה, הדטרמיננטה של ה-0. המטריצה הזו לא הפיכה, אני כבר רואה שהשורה השנייה היא כפולה של השורה הראשונה ב-7, לא הפיכה, דטרמיננטה 0. לשתיהן נקבע 15. 1 ועוד 5 ועוד 9, 15. 2 ועוד 7 ועוד 6, 15. אבל אם אתם זוכרים, הדרגה של הדוגמנית היא 2. הדרגה של B, בואו נמשיך לבדוק, השורה השנייה כפולה של הראשונה, השורה השלישית גם היא כפולה של הראשונה. זו מטריצה מדרגה 1, זו מטריצה מדרגה 2. זהו, הן בוודאות לא דומות. והנה עוד דוגמה. A ו-B מטריצות מסדר n על n. אנחנו שואלים, האם בהכרח AB דומה ל-BA? יש לך הצעה. אתה אומר שיש להן את אותה יקבע, לכן הן דומות. לא. אכן יש להן את אותה יקבע, אבל זה לא אומר שהן דומות. אותה יקבע לא מספיק לדמיון. יותר מזה, שימו לב שהמטריצות ריבועיות, ולכן יש להן גם את אותה דטרמיננטה. הדטרמיננט של AB והדטרמיננט של BA שווים, בתנאי שהמטריצות ריבועיות, כמו שנתון לנו פה.
האם זה מספיק? אמרנו שזה לא דו-כיווני, ולכן זה לא נכון, זהירות. בואו נביא דוגמה. הנה A, 1, 1, 1, 1, והנה B, 1, 1, מינוס 1, מינוס 1. בואו נחשב את AB, תכפלו ותקבלו מטריצת אפסים, לכן הדרגה של AB היא 0. בואו נחשב את BA, נכפול בכיוון ההפוך, נקבל 2, 2, מינוס 2, מינוס 2. הדרגה של BA היא 1, דרגה 0, דרגה 1. לא אותה דרגה, הן לא דומות. A ו-B ריבועיות. תמיד ל-AB ול-BA אותה יקבע. ל-AB ול-BA אותה דטרמיננטה, אבל זהירות, לא אותה דרגה, לא בהכרח, ולכן לא בהכרח יהיו דומות. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.